שער הגלגולים, שיעור מספר 2. אנחנו בהקדמה א', ככה הם נקראים הפרקים, הקדמה א', הקדמה ב' וכן הלאה. אנחנו בהקדמה א', למדנו שלנפש יש 5 שמות, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. למדנו שהאדם עצמו הוא הרוחניות אשר בתוך הגוף. והגוף הוא לבוש האדם ואיננו האדם עצמו. גוף הכוונה היא מה שאנחנו רואים כגוף בשר ודם. למדנו בזוהר הקדוש שיש גוף, אבל הגוף הוא גוף רוחני, הוא רצון לקבל. ומה שאנחנו רואים בעיניים הגשמיות שלנו זה לא גוף האדם. האדם הוא זה שמקשר את כל דלת העולמות, האצילות, בריאה, יצירה ועשייה. ולכן צריך שיהיה בו חלקים מבריאה, יצירה ועשייה, כי הוא זה שמקשר ביניהם, הוא כמו בריאה חתיכות שעומד בתוכם. בעולמות היותר עליונים אנחנו קוראים לו אדם קדמון. אדם קדמון זה לא קוף, אדם קדמון זה העולם או המציאות הרוחנית שהיא הסיבה למציאות האדם בעולם. היא גם מייצגת את מטרת הבריאה, שהיא רצון לקבל בעל מנת להשפיע, ולכן אנחנו מגדירים את האדם על פי סיבתו, ששם אנחנו רואים גם את תכליתו. ותכלית האדם היא רצון לקבל בעל מנת להשפיע, שהיא נקראת יתר דבקות. זו הייתה הבחירה, שבחירה בעליון היא חוק מחויב בתחתון, כמו שאנחנו לומדים את תלמוד 10 ספירות בחלק ב', ולשם האדם צריך להגיע. אומר שהאדם לא זוכה ברגע אחד לקחת את כולם. רגע אחד, כל המושג של זמן, תפרש לנו בעל הסולם, בחלק א' בתלמוד 10 ספירות בהסתכלות פנימית, שזה מספר חידושי צורה. צורה היא הדבר שאנחנו מבקשים להשיג. החומר נברא יש מאין. לכן כל הגלגול נשמות, זה רק צורה של התקדמות בתיקון הצורה, לא ברגע אחד, אלא בתחילה נוטל את החלק הגרוע, שהוא נקרא בחינת נפש, וכך אדם צריך להתקדם. מעיל קטן תעשה לו עמו, כפי שמוזכר בשמואל, בספר שמואל א'. זה כמו הגוף או הלבוש, שדרכו האדם מבטא את הנקודה הפנימית שלו, או מגרה את הנקודה הפנימית שלו. ועשה לנו סדר בתוך האדם, שאמר שהוא עשוי מכמה עולמות, או מקשר את כמה עולמות, ולכן הם נמצאים גם בתוכו, שהאדם הוא עולם קטן, שיש בו נפש מעשייה, רוח מיצירה, נשמה מבריאה, נשמה לנשמה, שנקרא גם חיה מהצילות, ויחידה, אין כרגע מה לדבר, אבל היא מעולם אדם קדמון. אז עד לפה למדנו בשיעור הקודם. אנחנו נמצאים בקטע שמתחיל ואף על פי שנודע. ואף על פי שנודע שיש מי שנפשו מן מלכות העשייה, ויש מן יסוד העשייה וכו'. עם כל זה, צריך כל איש ואיש, כל כללות עולם עשייה, צריך שיתקן. ואחר כך, אחרי שתיקן את כל עולם עשייה, יוכל לקבל רוחו אשר מן היצירה. משמע שיש שלבים. הוא לא יכול לקפוץ לעולם היצירה לפני שסיים לתקן את עולם עשייה. בתוך עולם עשייה יכול להיות בעולה ויורד, רק לאחר שמתקן, יעלה לעולם גבוה יותר, ויתכן שבתוך עולם עשייה, גם אם תיקן ייפול, ועוד פעם יתקן ועוד פעם ייפול, וכן הלאה. כשיסיים לקנות מדרגה, ממנה ברוב המקרים לא ייפול. למה יקבל לאחר מכן את יצירה, את הרוח אשר ביצירה? לפי שהיצירה גדול מכל העשייה כולה.
לכאורה אפילו שהגיע למדרגה מאוד גבוהה מבחינת עשייה, אחר מכן הופך שוב להיות כמו תלמיד בעולם יותר גבוה. וכן על דרך זה, כדי להשיג נשמתו מהבריאה, צריך שיתקן האדם כל חלקי רוחו וכל היצירה. אחר כך יוכל לקבל נשמתו אשר מן הבריאה. כי למדנו שנפש בעשייה, רוח ביצירה ונשמה בבריאה. ולא יספיק לו כאשר יתקן מקום פרטי שבו נאחז שורש נשמתו. ואם יאמר, אבל אני באתי לתקן רק נקודה מסוימת, צריך לדעת שאדם הוא אדם כללותי, הוא אדם מערכתי, ולא די שיתקן נקודה אחת, אלא הוא צריך להיות טוב בהכל, הוא צריך להגיע, ללכת בצורה מאוזנת. לכן רק צריך שיתקן כנזכר עד שיהיה ראוי אל כל העשייה. בהמשך אנחנו נלמד שמאסף של אדם מגלים את פנימיותו. ויש בני אדם שאומרים, אני לא חש שזה מתאים לי, למשל, לשמור שבת. כל מעשיו של האדם הם מאורגנים על פי תרי"ג המצוות, שמתאימים לפגוש את נשמתו בכל מיני תחומים. ואם יאמר אדם, לי זה לא מתאים, צריך לדעת שהנשמה היא נשמה מערכתית. זה כמו שיגיד, אני אצלי באוטו חשוב הצמיגים, אבל אתה לא יכול לנסוע בלי הגה. אתה צריך גם הגה, אולי בזה אתה לא תשקיע הרבה, אבל אתה לא יכול בלי זה. ההכרח של ההגה צריך להיות, וההכרח של המנוע חייב להיות. יכול להיות שאתה תשקיע יותר בצבע החיצוני, כי זה מכונית שהעיקר שלה היא משהו שהוא תצוגה, אבל אם זה אוטו, הוא צריך גם מנוע. וכל אחד צריך את כל החלקים. ככה הנפש בנויה, ולא מספיק לתקן רק מקום פרטי אחד. לא פעם, זה קל לנו המקום הפרטי הזה. ואנחנו נמשכים אליו. רואים את זה גם ילדים בכיתה, שכאשר מקצוע מסוים לא מתאים להם, לא נוח להם, אז הם מזניחים אותו, ורוצים להתקדם רק במה שנוח להם. אבל אנחנו חייבים להתקדם בצורה מאוזנת. זה נכון שיהיו אנשים שהם ידגישו יותר צדדים מסוימים, אבל הם צריכים גם את שאר הצדדים. לכן אומר, לא יספיק לא כאשר יתקן מקום פרטי שבו נאחז שורש נשמתו, רק צריך שיתקן כנזכר עד שיהיה ראוי אל כל העשייה, ואז ישיג רוחו מיצירה. ועל דרך זה בשאר העולמות. פירוש הדברים, שיעסוק בתורה ובמצוות אשר כפי ערך העשייה כולה. ולא יספיק כפי פרטיות מקום אחיזת נפשו. והרי זה בבחינת קיום התורה והמצוות. אז מה, חייב לקיים תורה ומצוות? בוודאי, איזו שאלה. כמובן, עכשיו אפשר להתחיל לדבר מה זה תורה ומצוות, ומה זה בעולם עשייה, ומה זה בעולם היצירה, וכן הלאה. אבל אי אפשר להתחיל לתקן, לעשות רק כוונות של תורה ומצוות, שזה שייך לעולם היצירה, בלי לעשות את המעשים. למה? כי קודם כל צריך לתקן את עולם עשייה. אפשר לתקן את עולם היצירה לפני שמתקנים את עולם עשייה. וכן, אם חטא, הוא פגם באיזה מקום של העשייה. והוא אומר, אבל זה לא בדיוק שורש נשמתי, אני גלגל, או אני יד, אני לא רגל. מה יש לי לתקן את הרגל? אף על פי שאיננו מקום אחיזת נפשו, צריך לתקנו. אבל אם הוא היה מתוקן כבר בגלגול קודם, אנחנו רואים שכשילד נולד, על דרך משל, לא נולד עם רגל ימין גדולה ורגל שמאל קטנה. למה? למה הוא נולד גם מהרגל קטנה? הוא נולד עם ראש שצריך לגדול. יש לו את המרפס. תינוק, נכון? למה? כדי שהגולגולת תוכל להתפתח. למה הוא לא נולד עם גולגולת גדולה כבר?
כי יש לו גם ידיים קטנות, יש לו גם רגליים קטנות, וגם לב קטן. והוא גדל במאוזן. זה נכון שיש לו חלקים שיגדלו יותר טוב. ואולי נאמר, דווקא צד המוטוריקה שלו יהיה לו טוב. אולי המוטוריקה גסה, אולי המוטוריקה עדינה, אולי מחשבה כזה, אולי מחשבה אחרת, אבל הוא צריך לגדול בכל התחומים. ואם צד אחד פגעו, לפעמים הוא נראה כאדם מאוד מאוד משובש. הוא היה צריך ממנו 20% שיהיה מאוזן, שייכנס לצד האיזון. הנקודה הזאת היא מאוד חשובה להבין, כי אנחנו נוטים להזניח דברים שקשה לנו איתם. וצריכים לדעת שאותם דברים אנחנו צריכים להביא את עצמנו לאיזון בהם. זה לא אומר שצריכים להיות בהם הכי טובים, אבל כן צריך לא להזניח אותם ולהביא את עצמנו לאיזון, כי אנחנו מערכתיים. אנחנו לא רק פרט אחד. כל אחד מאיתנו שהוא פרט לכלל יותר גדול, הוא עצמו, הוא גם דבר שלם. לכן צריך לתקן גם את החלק הזה. האומנם, אם איזה נפש אחרת חסר מלעשות איזה מצווה, אשר היא מעולם עשייה, או אם עשה שום עבירה או פגם בה, אין זה מחויב לתקן חיסרון מצווה או פגם של עבירה זולתו, אלא אם כן היו שניהם ממקום אחד, כמו שהתבר בעזרת השם. הוא אומר לכאורה, אם לא פגם באיזה מקום, אז הוא לא צריך לתקן. מה יש לו לתקן? זה נכון, הוא לא צריך לתקן, אבל הוא צריך לפגוש את המקום הזה בנפשו, וכל פעם כשפוגשים משהו מבחוץ, יש עבודה להביא אותו פנימה. אז יכול להיות שזה יקרה לו בקלות. לא פעם אנחנו רואים שבעלי תשובה, כאלה שחוזרים לאביהם שבשמיים לקיים את התורה המצוות בהתחייבות ראויה. קל להם. קל להם, והם עושים הרבה מאוד מעברים שהרבה אנשים אחרים שמאז גיל קטן היו אנשים, נאמר דתיים או לומדים, הם לא התקדמו כל כך מהר. והם מתחילים את הדרך ומיד מתקדמים מהר מאוד. למה? יש להם הרבה חלקים שהם כבר מתוקנים, שהם עוד לא פגשו בהם. כשהם יגיעו לאותה נקודה שבה הם צריכים לתקן, שם יהיה להם קושי מאוד מאוד גדול, ושם בנקודה הזאת הם לא יכולים להתחמק ממנה ולחסות אותה, וזאת הנקודה שהרבה פעמים זורקת את האדם מהדרך. ולכן צריך להיות בישרות לבב, לא לברוח מהעבודה. אחד יותר קשה לו מסגרות, אחד יותר קשה לו ריכוז, אחד יותר קשה לו דווקא לוותר על מסגרות צפופות ולחשוב קצת יותר מופשט, קצת מחוץ לקופסה. יש אחד שחייב לרד במסגרת מאוד מאוד מדויקת, יש אחד שדווקא צריך לעגל פינות כדי להרגיש יותר. כל אחד לפי מקומו, אבל גם אחד שצריך קצת לוותר על מסגרת כדי שהנאמנות הנפשית שלו תגדל, זה לא אומר שיכול לוותר על כל המסגרות, אלא עד רמה מסוימת. וברמה הזאת מותר לוותר שזה לא יהיה מדויק. להפך, לא רק מותר, צריך לוותר שזה לא יהיה מדויק. כמו שאומר הבעל שם טוב, שאדם לא יחמיר בתורה ומצוות, אבל חז ושלום שלו לא יקיים את ההכרח, אבל שלא יחמיר, כי אם יחמיר, לא יוכל להשקיע את עצמו בכוונה, כי זה מה שיהיה לו חשוב. או אפשר, כי אין שום תיקון נופל אלא בתיקון פגם עבירה בלבד, ולא בעשיית קיום כל רמ"ח מצוות עשה. שהוא בא לעולם כדי לתקן עבירה מסוימת. או אפשר, והוא הנכון, כי דרך משל, מישהו ממלכות דנוק ודה עשייה, נקרא נפש דה עשייה, צריך שיתקן כל המלכויות דרוח ונשמה וחיה ויחידה של העשייה. הנה, מי שלא תיקן, רק מלכות של עשייה אין בו, רק נפש מנמש בעשייה.
פשוט תיקן גם זירנפין, זה עשייה. יהיו בו נפש רוח מן העשייה. ואם תיקן גם אימא דה עשייה, יהיו בו נפש רוח נשמה מן העשייה. ובכן על דרך זה עד שנמצא כי מי שתיקן כל חמישה פרצופים דה עשייה, שלא נרן חי. דה עשייה. להוסיף, אבל צריך להגיד דה עשייה. וכל חמישה בחינות אלו, כל בחינה מחמישתן, שלמה בשלושה חלקים, שהם עיבורי וניקה ומוכין. כי נזכר בפסוק, ומעיל קטן תעשה לו עמו וגומר. וזה נקראת נפש שלמה דה עשייה. מה הוא אומר? הוא אומר שלעיתים יש כזה תיקון שהוא תיקון כללי. שאם אדם הוא מנפש דעשייה ותיקן את בחינת נפש דעשייה ונפש דיצירה ונפש דבריאה וכן הלאה מכל אחד מהחלקים, אז היות וזה הכלל אצלו, אז אגב, הכלל מתוקנים גם הדברים האחרים. ואז, יזכה אל הרוח די יצירה. רוח מן היצירה. מה שהוא כותב, שישיג כל חמש בחינות נרן חי, זה גם קצת קשה. לאחר שלימד אותנו בעל הסולם את כל עניין של צמצום בית, אז לא אפשר להשיג חיה ויחידה. ואם אי אפשר להשיג חיה ויחידה כלליים, אי אפשר גם להשיג בשלמות את הפרטים. יוצא. שכל המדובר מחיה ויחידה, ומה שנעשה מהזין תחתונות דבינה, ולא מבשר ואור שיצאו לבחינת לבוש ואחל. למה אני אומר זה? יש פה איזושהי בעיה, או איזושהי תפיסה, שהוא מציג פה, שעד לא גמרתי לתקן בחינה אחת, אני לא עובר לבחינה אחרת. אבל אני אף פעם לא יכול להשיג, למשל בעולם עשייה, חיה ויחידה זה עולם עשייה. ואז אני לא אגמור לתקן את עולם עשייה. אם לא תיקנתי את עולם עשייה, אני לא יכול לעלות לעולם הבריאה. לעולם היצירה. אבל בצמצום ב', הכלים של חיה ויחידה יצאו מגדר התיקון. רק בגמר תיקון ניתן לתקן אותם. זה קרה בגלל שבירת הכלים. שנדבר על זה בהמשך, אוכל את אדם הראשון, שגם עליו נדבר פה בהמשך בגלגול נשמות. ומכיוון שכך שהם יצאו מגדר בגלל שהייתה השבירה או החטא הגדול, אז נעשו תיקונים בעולמות שהם נקראים שמלכות נגנזה ברדלה. דיינו, אי אפשר להשתמש במלכות, אז גם אי אפשר לקבל את אור היחידה. ואי אפשר להשתמש בגר דה חוכמה, לכן אי אפשר לקבל גם את גר דה חיה, אלא רק וג דה חיה. זה נקרא גניזו דה אבבים. אז אי אפשר לקבל את האורות הללו. אז איך נתקן תיקון שלם? תשובה, מתקנים אותם, אגב, תיקון הבינה. זה לא תיקון שלם, תיקון חלקי, אבל זה מה שמתקנים. בהמשך נרחיב בזה יותר, אבל מכיוון שמתעוררת כזאת בעיה משלמת כבר צמצום ב', שידע שיש תיקון של חיה ויחידה, כמו שלומדים מקוף י' ב' ועלה בפתיחה, שיש גם בחינת חיה, משיירים של אחב, זה מדרגת חיה של הנוקבה דה הצילות, וגם מדרגת יחידה מהנהיר ודקיק שיש עוד מאדם הראשון, וזה נדבר בהמשך. לכן הבעיה קיימת, יש לה פתרון, אבל אנחנו ממשיכים בסדר הזה שהוא אומר לנו פה. צריך להשיג את כל הנהל חי כדי להתקדם למדרגה הבאה. נקודה נוספת, זה שאנחנו למדנו אצל בעל הסולם, שקודם כל צריך להשלים את הפנימיות ורק אחר כך את החיצוניות. אין שלמות החיצוניות קודמת לשלמות הפנימיות. כך כותב באות ד' ו-ה' בהקדמה לפנים מהירות ומסבירות. אם כך, איך אומר לנו שצריך לקנות קודם את עולם עשייה? כמו שאומר הגאון מווילנה, שקודם כל צריך לרכוש
את הסוד, ואם לא הבנתי את הסוד, אני לא אבין שום דבר שבחיצוניות. אז איך אפשר שפה הוא אומר לי, תרכוש קודם את עולם עשייה? אלא, יש פה עניין של הופכיות כלים ואורות, שמצד ההערה, אנחנו משיגים את ההערה של עולם עשייה. אבל מצד הכלים, הכלים הם הכלים הפנימיים, אבל ההערה היא הערה נמוכה. לכן הכלים שאנחנו נשיג קודם, זה הכלים דקטר, הכלים דווקא עליונים. אבל ההערה היא תהיה הערה את הנפש, שהיא נקראת הערה שמתאימה בטבעה לעולם עשייה. יש פה, בגלל שאנחנו רק בהתחלה, יש פה הרבה פרטים שהם לא סגורים. לכן צריכים לקחת בחשבון שהשיחה שלנו פה היא שיחה כללית. עוד לא יורדים לפרטים, כי יש פה הרבה מאוד פרטים שהם לכאורה לא נכונים בטבעם. אבל בגלל שהשיחה היא כללית, ואפשר לרדת לפרטים, אז אנחנו משאירים אותם ככה בינתיים. רק העליתי שניים, שלושה דברים, כדי לראות שהדברים ידועים, בהמשך אנחנו נטפל בהם, ונביא את הכל לדיוק. ואתה צריך שנברך חילוק אחד שיש בין הנפש של עשייה אל שאר החלקים, שמן היצירה והבריאה והצילות. הוא שואל בקטע הזה שאלה, הוא שואל, כיצד ייתכן שחייב להשיג, למשל, כתר דעשייה, גם למי שלמשל הוא רק ממלכות דעשייה? ככה יכול לצאת שכל ישראל יהיו כתרים. ותשובה נקבל בקטע הבא, בואו נראה את השאלה. ואתה צריך לבאר, שנבאר חילוק אחד שיש בין הנפש של העשייה אל שאר החלקים, שמן היצירה והבריאה והצילות, זה יתברר גם טעימה גדולה. איך אפשר שמי ששורשו במלכות העשייה יוכל לעלות עד הכתר העשייה כנזכר? כי אמר שצריך לתקן את הכל, אבל השור שלו ממלכות העשייה. איך יתקן את הכתר? שאם כך נמצא, שכיוון שכל בני ישראל מוכרחים להתגלגל עד שיושלמו בכל נרן חי, נמצא שמוכרחו שכולם יתעלו בכתר דעשייה, ובכתר דיצירה, ובכתר דבריאה, וכל השאר הבחינות יהיו בטלים. למה? כי קטן בטל בפני גדול, ואז אם הוא השיג את הכתר, אז כל המדרגות האחרות מתחת לכתר יהיו בטלים. ואומנם, זה לא יעלה על הדעת. למה? כי פשוט הוא אצלנו, כי יש בבני ישראל אנשים מבחינת מלכות, ויש מן היסוד וכו'. כנזכר בתחילת ספר התיקונים, דעית בו, יש בהם ראשי אלפי ישראל מצד הכתר, וחכמים מצד החוכמה, ונבונים מצד הבינה. כך שלא כולם כתרים. אבל אם הוא קלה את הכתר, אז לכאורה יש בו כתר, וכל השאר בטל. אבל קל להבין. לפי מה שלמדנו בחלק ג', אנחנו תכף נראה את התשובה שהוא נותן לנו פה. אבל לנו קל להבין יותר מהתשובה פה, ממה שכתוב, על פי ההסבר של בעל הסולם. וגם של הרי הקדוש, שערה הקדומות. אז אני שואל מה השאלה. השאלה היא כזאת. אם בן אדם צריך לקנות בצורה הדרגתית עד מדרגת הכתר של כל מקום, אז כל שאר המדרגות בטלים למדרגת הכתר. אז כולם יהיו כתרים, למשל. נאמר מישהו, יש לו תפקיד שהוא אדם פרקטי. הוא לא מוביל דרך. ולמר, כשכתר הוא המנהיג. אז הוא אומר, מה, כולם יהיו מנהיגים? הרי אם ההנהגה זה המדרגה הכי גבוהה, וכל אחד צריך לקנות את כל המדרגות, אז כל אחד צריך להיות מנהיג. אז כולם יהיו מנהיגים. אז מה, לא יהיו אנשים פרקטיים? לא יהיו מי שיסדר את הכיסאות והשולחנות?
רואים שיהיה, יביא גירים ללוח. זו השאלה. כי אם בך, כי אם כל אחד צריך לגנות את המדרגה הכי גבוהה, כל המדרגות הקטנות בטלות בפני המדרגה הגבוהה, אז כולם צריכים להיות במדרגה הגבוהה. אז איך יהיה הבדל ביניהם? איך יהיה איזון? איך יהיה לכל אחד תפקיד? איך למשל במשפחה או במדינה, מה, כולם יהיו ראש הממשלה? מה? גובה קומה. אבל בגובה קומה עדיין יש לנו שאלה. אתה צודק, זה עניין של גובה קומה. וכשעושים זיווג דעקה על מדרגת בינה, על בחינה ב' למשל, אז מה נאמר? אין שם כתר בחוכמה? הם לא צריכים לקנות כתר בחוכמה? תשובה. מה התשובה? כל מדרגה יש גם עצם וגם התקללות. כן, ומה זה אומר? זה אומר, למשל במדרגת הבינה, כל מי שנמצא במדרגת הבינה, העצם שלה הוא בינה. וכתר וחוכמה הם מצד התקללות שבבינה. ואת כל מי שמדרגת הבינה, גם הוא משיג את כתר וחוכמה, זה במדרגת הבינה בלבד, ולא מדרגת הכתר. מי שמדרגת הכתר, זה הכתר שלו, זה כתר בכתר. זה שזה התקללות זה לא מספיק לנו, אבל זה ההתחלה. באמת כתר וחוכמה בבינה עם התקללות. אבל גם בבינה, גם מלכות וזירן בינה עם התקללות. לא רק כתר וחוכמה, אלא שזה נכון שעצם גדול מהתקללות. אבל צריך לומר שכתר וחוכמה נבלעים בבינה. הם באו מהעליון לכאורה. ואם הם היו עיקריים, אז הם היו צריכים לבלוע את בינה. אבל הם נבלעים בבינה. למה הם נבלעים בבינה? כל מה שהעליון נותן לתחתון, הוא נותן לו אותו עם לבוש. והלבוש של אותו אור שמגיע לבינה, הוא לא יכול להיות יותר מאשר בינה. האור לא ניתן כאור חופשי. אז גם כתר שמשיגים בבינה, הוא רק כתר של מדרגת הבינה. וכל מה שבינה מתקבלת שם, היא נבלעת בתוך מדרגת הבינה. ועם מה שאמר משה קודם, שעצם תמיד גדול מהתקללות, אז אם הכתר והבינה הם רק התקללות ולא עצם, אז הבינה היא יותר גדולה מכל דבר אחר. לכן כל אחד שיש לו עצם והתקללות, תמיד העצם יהיה גדול מההתקללות. כך שאם יש למישהו מדרגת, נגיד כמו שנתן פה, מדרגת עשייה. והוא צריך לקנות גם כתר. אז הוא לא יהיה כתר. מה הוא יהיה? יהיה לו גם צד של כתר. אבל העיקר שבו יהיה צד העשייה. למה? כי תמיד עצם גדול מתקללות. זה לא שהוא לא יהיה מנהיג בתור אדם פרקטי. הוא יהיה מנהיג, אבל בפרקטיקה, את עצמו. אבל העיקר אצלו יהיה הצד הפרקטי. מתחיל לענות על התשובה כך, ואומנם. באור עניין זה הוא תלוי במה שנבהר, כי יש חילוק בין העשייה לשאר שלושה עולמות. שלושתם ביחד. והוא באופן זה. די כי בעניין העשייה לבדה הוא באופן זה. כי מי ששורשו במלכות העשייה, פשוט הוא כי נפשו היא במלכות העשייה בדווקא. הוא מחזק קצת את השאלה. אומנם עם כל זה, על ידי תיקון מעשיו, מזדכך את נפשו, מדרגה אחר מדרגה, עד שתעלה היא עצמה בכתר דעשייה, ותוכלל ותתעלה עד שם ממש. עד כאן, הוא הסביר את התהליך. מי שמתקן, מגיע עד כתר. לא משנה גם אם הוא מדרגה נמוכה. אבל עם כל זה, שעלה עד הכתר דעשייה, עדיין, שם איננו רק בבחינת מלכות דקטר דעשייה. כי אין שורשו אלא מבחינת מלכות. אבל מוכרח הוא שצריך שיזדכך עד שיעלה עד הקטר דעשייה ממש. ולמה שלא יגיע לקטר דמלכות דעשייה? ונראה שלהגיע למלכות דקטר הוא שווה להגיע לקטר דמלכות.
ולכן הוא יכול, הוא מגיע, גם מגיע למלכות דקטר, או קטר דמלכות, זה אותו דבר מבחינתו. לכאורה הוא אומר, הוא צריך שיגיע, מוכר שיגיע, עד קטר זה עשייה. והוא אמר, שאיננו רק מבחינת מלכות דקטר, ופה הוא אומר, צריך להגיע עד קטר. אף על פי שעדיין אז איננו נקרא רק מבחינת מלכות זה כתר דעשיר. גם אם הוא מגיע לכתר דעשיר הוא נקרא מלכות. ועל דרך זה בשאר מדרגות עשייה. כי איננו נקרא רק מבחינת מלכות של המדרגה. עד לפה בעולם עשייה. למה הוא נקרא רק מלכות? כי הכל שייך למלכות שם בעולם עשייה. ואומנם ביצירה ובריאה והצילות אין הדברים כן. אמנם, מי ששורש רוחו במלכות של היצירה, ותיקן וישלים המדרגה הזאת, כאשר יזדקר ויזדקן גם היסוד היצירה, אז יקבל גם רוח אחד מן היסוד היצירה ממש. והרוח הראשון אשר לא מהמלכות היצירה, נשאר למטה במלכות היצירה, כי נשאר מקומו. וכן כשישלים גם מאוד היצירה, יניח גם את הרוח הבית אשר לו מן היסוד ביסוד היצירה ויקבל רוח אחד מן העוד היצירה וכן על דרך זה עד הכתר די יצירה. לפי שכיוון שתיקן את נפשו בכל מדרגה מדרגות עשייה יש בו יכולת לקבל רוח בכל חלקי היצירה כולה וכן העניין בבחינת נשמה אשר לו מן הבריאה. אז מה התירוץ? מה התשובה שלו? הוא אומר, היות והעשייה היא הבסיס, עליו נבנה הכל, נראה שצריך ראשית את הקיום השלם. ואת כל התוספות שהן מיצירה ומעלה, אפשר לקבל בחלקים. זאת אומרת, שבלי קיום אין כלום. אחרי שיש לך קיום שלם, אז אתה צריך, יכול לקבל בחלקים. ואת החלקים האלה אתה יכול לקבל בנפרדות. אבל בלי הבסיס שהוא שלם, אין שום דבר. זה כמו, דומה קצת, שקודם כל אדם צריך את כל האיברים. צריך לב, כבד, ריאות, מוח. עכשיו, כמה תנועה תהיה בהם, זה כבר אפשר להשיג יותר ואפשר להשיג פחות. אבל קיום לא יכול להיות בלי שיש לך קודם כל את כל החלקים. קודם כל צריך להשיג עד כתר דעשייה. וכולם צריכים להשיג כתר דעשייה. מהבחינות האחרות אפשר להשיג גם מדרגות חלקיות. זה התירוץ שלו. לפי התס וגם הזוהר יש איזשהו רמה של קיום שנקראת נפש רוח דרוח. ומשם בעלה אפשר להיות בעולה ויורד. לא מספיק רק עשייה. צריך עשייה, ועשייה די יצירה. ומשם והלאה, אפשר להיות בעולה ויורד. כמו שאדם, הוא לא נולד ולא נהיה, לפני שהוא גומר את זמן העיבור שלו. שקודם גמר את כל נרן חי די עשייה. ונרן חי די עשייה זה זמן העיבור שלו. נרן חי די נפש זה נקרא. כמו שלמדנו בחלק י' א'. ולא רק אחרי שגמר נרן חי די נפש ונולד, אז הוא מתחיל להתקיים, ואז הוא הופך להיות עצמאי. לא נותנים לו שם כשהוא בעובר, כי הוא לא נחשב לדבר עצמאי. הוא לא יוצא לעולם לפני שיש לו את כל מדרגת נרן חי די עשייה. מה זה עניין העלייה והירידה שמדובר כאן? ואיך זה מתבטא בהרגשה, בנפש האדם? למשל אומרים לבן אדם, אתה צריך להיות מורה. כדי להיות מורה, אתה צריך עד שתהיה לך תעודת הוראה. יש לך תעודת הוראה, עכשיו תלמד. בתור מורה, אתה יכול להיות מורה טוב יותר, פחות טוב, להשתלם באיזשהו מקצוע, אבל קודם כל צריך להיות לך בסיס של מורה. בסיס של מורה, לפעמים אתה אומר, אבל אני לא צריך, מה אני צריך ללמוד מתמטיקה כדי להיות מורה?
לך מתמטיקה או חשבון, באופן בסיסי אתה צריך להיות, לדעת, גם אם אתה מורה להיסטוריה, קודם כל שתהיה לך תעודת תורה. אתה רוצה להיות רופא, אתה צריך איזשהו משהו בסיסי. אתה רוצה להיות אדם, קודם כל אתה צריך לעבור עיבור. אתה אומר, אבל אני אף פעם לא אשתמש באגודל שברגל. לא הולך, אני יש לי אוטו, יש לי נהג, אבא שלי עשיר, אני לא הולך ברגל. ולמרות זאת, אתה צריך רגליים. ובעיבור יהיה לך רגליים. כולם יהיה להם רגליים, וכולם יהיה להם אף, וכולם יהיה להם אוזנן. לא מדבר על מוטציות. אבל זה חלק שלם שאדם צריך שיהיה לו. בכל דבר שעושה, גם מבחינה רוחנית וגם מבחינה נפשית. למשל, מבחינה נפשית, כל אדם שנולד צריך להיוולד עם הנפש שאומרת, שמלמד אותו, אני רוצה לחיות. חייב להיוולד עם זה. חייב להיוולד אם אני רוצה להמשיך להתקיים ולגדול. בלי זה הוא לא מתחיל להתפתח. יכול להיות שהרצונות שלו יכולים להיות כאלה שאומר, אני רוצה לקנות פנימיות התורה, אני רוצה לעשות משהו משמעותי בחיים, אבל לא תמיד. אבל רצון לשייכות, למשל, יש לכל אדם. רצון מאוד בסיסי. זה מתפרש, כי אני רוצה לעשות משהו משמעותי בחיים, בהמשך. אבל זה לא מגיע תמיד עד לשם. אז יש מצב שזה יכול להיות בעולה ויורד, אבל יש איזשהו קיום שהוא הכרחי. ואת הקיום הזה צריך לייצר. צריכים להבין מהו. אבל בכל מסגרת, קודם כל עובדים על הקיום. שזה נקרא גם נפש, או נקרא, איך נגיד לזה, נהי. נהי זה כלים. ג' לדעציון רובצים עליה. זה מבחינת המלכות. הנקודה הראשונית שאדם צריך לקנות. וצריך שנבאר טעם אל האמור. והוא. לפי שהעשייה היא למטה בכל העולמות, לכן היא נתונה שם בין הקליפות הסובבים אותה. שמענו שהעשייה זה מצב העיבור. היות והיא נתונה בין הקליפות הסובבים אותה. אז אנחנו צריכים לשמור עליה בתוך רחם, עד שהיא גומרת את כל התיקון שלה, ורק אחר כך להוציא אותה. כי שם המקום הקבע של הקליפות. אז איפה זה נמצא? בעולמות, ממקום החזה זה יצירה למטה, שיש שם י' ספירות. ולכן אף על פי שכבר האדם תיקן את נפשו, כפי בחינת מקום שורשו, אשר בעשייה, עם כל זה. אם יניחנה שם, יש פחד. אולי תחזו בה הקליפות אשר שם. ולכן צריך שיזדקך מעשיו יותר ויותר, עד שיעלנה למעלה, למעלה, כל מה שיוכל. עד מקום שורשו, בקטר דעשייה. למה? כדי לקנות שלמות של עשייה, שזו, ששלמות זו שומרת עליו מבחינת החיצונים והקליפות. ובלי השמירה הזאת, שאיך זה מתבטא אצלנו? כתורה ומצוות. תורה ומצוות מעשיים. זה שומר על האדם. זה כמו שם אותו בדומם דקדושה. ואם אין לו את הדומם דקדושה, שזה מדרגת עשייה, אז הוא יכול ליפול אחר כך. אז הוא שם את עצמו קודם במסגרת. למה זה דומה? זה דומה לברית. נאמר, אדם מתחתן. אומר, קודם כל יש לך מסגרת, אתה צריך לקיים את היותך בתוך המסגרת הזאת כדבר שלם. או אתה נכנסת להיות חייל בצבא, או אזרח במדינה. יש לך איזה שהם התחייבויות אזרחיות, שלא תמיד זה מתאים לך. אבל זה ההתחייבויות הבסיסיות. באת לחברה, נכנסת לחדר. קודם כל אתה צריך לקבל על עצמך ברית. לקבל התחייבויות בסיסיות. נכנסת לשירות, אתה לא יכול פתאום לצעוק. או להתחיל
לשמוע מוזיקה בכל רם, באמצע שהוא, למה? אני אוהב מוזיקה, אני מוזיקאי. כן, אבל יש פה איזה שהם תנאים בסיסיים, שהם לא קשורים רק אליך, הם קשורים לכלל, ואתה צריך לקבל את כולם, בתוך זה אתה יכול להתפתח בהתפתחות האישית שלך. יש איזשהו מצב של ברית הכרחית להיותך אדם, להיותך יהודי, להיותך אזרח. וזה כמו מצב של עיבור. קודם כל אתה צריך לקבל את המסגרת הזאת, בלי המסגרת הזאת אין לך לאן להתקדם. זה כמו שתבוא, תגיד, אני רוצה להתחתן, אבל לשנה אחת. אין קידושין על תנאי. אני רוצה להתגרש לשנתיים, ואחר כך אני אראה אם אני רוצה לחזור או לא. גט צריך להיות גט קריטות. התגרשת, הגט, אין גט שאני עושה בו תנאי, שאם אני לא ארצה אז אני אתחרט, אין דבר כזה. גט, זה גט קריטות. לכן, יש דברים שהם צריכים להיות ברורים. לכן יש כזאת התעקשות, צריך לשמור קלה כחמורה. מה זה משנה גברים בן אדם עכשיו? כן אכל קצת חזיר או לא אכל קצת חזיר? או פעם ביום, פעם בשבת, הדליק איזה סיגריה. מה יכול להיות? הרי הרבה ניסו, לא קרה להם כלום שהדליקו סיגריה. לא קרה כלום שחיללו שבת. מה זה משנה? מה זה משנה אם השתחלתי לגעות בך פעם אחת? מה זה משנה? פעם אחת בגדה בך, מה יכול להיות? אבל יש דברים הכרחיים שמבחינתנו הם צריכים להיות סגורים, כמו בעיבור. זה צריך להיות שלם. מעבר לזה יש הרבה דברים, יש הרבה פרטים. לכן כל דבר שאנחנו באים לקיים בעולם, אנחנו קודם כל מסתכלים על הצד השלם, הראשוני, הבסיסי, שזה מצב השיא. אפילו לאותם אלה שהשורש שלהם ממש בעולם עשייה. גם אז נרצה את הדבר השני. ועל זה יש התעקשות גדולה בעולמות העליונים. לא מוצאים את העובר אחרי 3 חודשים ואומרים שיחיה ככה, מה זה משנה? שיחיה עובר של 3 חודשים. כך גם לא מוצאים אדם בשום מסגרת. כל מסגרת צריכה להיבנות באופן הזה. יש חוקים בסיסיים. אתה רוצה לנהוג? אתה צריך רישיון נהיגה. אני יש לי חנייה בבית, אני לא רוצה לעשות חניות. אתה תצטרך ללמוד לעשות גם חנייה. אני אף פעם לא נוסע אחורה, אני תמיד נוסע קדימה. לא נוסע אחורה. אם יש אחורה, אני יוצר, אני יורד מהאוטו. לא נוסע אחורה. קורא לדוד שלי, אומר לי, בוא תיסע אחורה בשבילי. בכל זאת, לא יעביר אותך טסט אם אתה לא יודע לשלוח רוורס. למה? מה אכפת לכם? תנו לי, זה שלי. זה הולך על אותו רעיון. ואני לא מדבר אם זה נכון, זה רק דוגמה. כדי להבין את הרעיון שיש לנו דברים בחיים שהם יסודות, הם בסיסים. הרבה פעמים בני אדם חריגים לא מבינים את הנקודות הבסיסיות והם נפלטים ממסגרות בגלל שהם לא מקבלים על עצמם את תנאי היסוד. והם יכולים להיות מאוד מוכשרים בדברים מסוימים, אבל בגלל תנאי היסוד שהם לא מקבלים, הם לא מוכנים לקנות את כל מדרגת עשייה שלהם, אז הם נפלטים. כמו שרואים את זה אצל אוטיסטים למשל. מסוימים. היום כבר הוציאו אותם מאוטיזם. שהם יכולים להיות מאוד מאוד מוכשרים בדבר מסוים, אבל הם לא מאוזנים. ולכן, כיוון שתיקן את רוחו בשורשו אשר ביצירה, הנה אם יתקן יותר, אז יישאר רוחו הראשון שם במקום שורשו. וקנה רוח שני יותר עליון מלמעלה. ואין צריך להעלות את רוחו הראשון למעלה, כי אין שום פחד. אתה שואל, אם בן אדם יתפתח, האם הוא יכול כבר להוריד מהקיום הזה? נאמר שהזוגיות שלך עם אשתך התפתחה מאוד מאוד. אתה יכול להרביץ לה קצת? קצת. פעם אחת סתירה בחודש,
לא. למה לא? האם בן אדם שכבר נהיה בן אדם, ממש לומד כבר קבלה, האם מותר לו לחלל שבת? לא. מותר לו לאכול חזיר פעם בשנה? לא כל פעם. מה יקרה? פעם בשנה. זה שונה למשל מלאכול בריא. אתה אוכל בריא, פעם בשנה אכלת סוכריה עם סוכר לבן וצבע מאכל, לא יקרה לך כלום. אבל אם תאכל חזיר, יקרה לך הרבה. למה? פגמת ביסוד. וזה לא נתפס לאדם. מה זה משנה כבר? מה יקרה? יש דברים שאנחנו מאוד מאוד מבינים אותם רגשית. יש דברים שלא. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מדוע צריך כל איש ואיש לתקן את כל כללות עשייה, אף על פי שנפשו רק מחלק מסוים בעולם עשייה? שאלה שנייה, מדוע אם נשמתו, שורש נשמתו, סליחה, מעולם הבריאה, חייב לתקן את כל נרן חי די יצירה, עד שיגיע לתיקון מקומו בעולם הבריאה? שאלה שלישית, איך אפשר שמי ששורשו למשל במלכות דה עשייה יוכל לעלות עד הכתר דה עשייה? יצא מכך שכולם יהיו כתרים, כל שאר הבחינות יהיו בטלים. שאלה רביעית. מה אנו למדים מכך? שהקליפות והחיצונים נאחזים ביותר דווקא בעולם עשייה. מקף, כיצד זה קשור לעיבור, או כיצד זה נוגע לבניית מסגרות בחיים? ושלוש דוגמאות מחייך. עד כאן היום, תודה רבה.